שלום וברוכים הבאים לפודקאסט הטכנולוגי, פרק 6. היום אנחנו פה עם אורח מיוחד, סתיו כהן. שלום אורחת. שלום. סתיו מגיע מעולם הרכב, אנחנו הולכים לדבר על רכבים, ונראה איך זה מתכנס לכדי AI. בעיקר התכנסנו, יש לנו פה משימה, אנחנו הולכים למצוא מחשב רכב, שידע לעשות סטייג'ים. אוקיי, למה אנחנו רוצים לעשות סטייג'ים? אז ככה, בראש ובראשונה, הדבר הזה מעלה את ההספק, גם של המומנט, שהמומנט זה משהו שהרבה אנשים לא שמים עליו דגש, וכמובן גם הכוח סוס. ככה זה משפר את ביצועי המנוע, חוסך בדלק, ולטווח הארוך אפילו גם טיפה שומר על המנוע. אוקיי. מעניין, זה קצת מזכיר אוברקלוקינג במחשבים, נכון שאתה קונה מחשב, יש לך i7, i5, זה 2.4 ג'יגהרץ, והוא 3 ג'יגהרץ. אז ההרץ הזה זה בעצם תדר הפעולה שלו, כמה פעמים הוא מתפקד ברגע, ואת זה ניתן לשנות לפעמים, כן, לא בכל מעבד, צריך מעבד שיש לו מכפלה פתוחה מה שנקרא, ואת זה אתה יכול לשנות בעצם את התדר פעולה שלו, ואז הוא מייצר יותר חום. ועם החום הזה אתה צריך להתמודד עם קירור יותר מסיבי. מזכיר קצת. זה הטרייד אוף, אני מתכוון שיש פה. יפה. מה הטרייד אוף פה? ברכב, זה אם אתה, איך אומרים, אתה לוקח את זה לקצה. אתה כבר שם טורבו יותר גדול, אינטרקולר יותר גדול. סטייג' 2. לא, גם בסטייג' 1 אתה יכול לעשות את זה. אתה יכול בסטייג' 1, אבל סטייג' 1 בדרך כלל הוא רך ורק תוכנה. תוכנה ופילטר אוויר פתוח. חייב פילטר אוויר פתוח? לא, אבל רצוי, ככה רכב. למה? הוא יונק יותר אוויר. נכון, אבל איך זה שייך לסטייג' בעצם? איפה זה פוגש את הסיפור של השינוי שהסטייג' עושה בתוך ההתנהגות רכב? אני לא יודע בדיוק את השם של הכמות, מה שנקרא, של ה... איך זה נקרא? מה, כמות יניקה של האוויר? לא, יחידת מידה. אני לא יודע בדיוק את השם של היחידת מידה, אבל זה עובר לפי המאף, סנסור. מאף זה מס אייר פלו. מס אייר פלו. אוקיי? המס אייר פלו בעצם אומר לך, אני צריך להניע את הרכב לצורך הדוגמה, 3 במדד, מה שנקרא, ושהרכב עומד בניוטרל, מה שנקרא, שהוא עומד, ככה, אתה יודע, אחרי שהוא התחמם, צריך משהו בסביבות ה-2.1, 2.2. אוקיי. אז כשאתה שם לו סטייג', הוא כבר לא צריך 3, הוא צריך כבר 3.5. למה צריך יותר אוויר בעצם? מה הקונפיגורציה במנוע שדורשת יותר הזרמת אוויר ותערובת דלק שהיא יותר אווירית ואוורירית ופחות? כי הסטייג' בעצם מה שהוא עושה, הוא בעצם נותן לך לנצל יותר מהמנוע בדברים הקיימים היום. זאת אומרת שאתה לא צריך יותר מדי לגעת, לא בטורבו, לא באינטרקולר, לא בפילטר אוויר, כלום. אתה פשוט מאוד, מה שאתה עושה, לוקח את אותו מנוע, נותן לו תוכנית ניהול מנוע יותר עדכנית, שזה בעצם צריכה יותר טובה של דלק, צריכה יותר נכון יניקה יותר גדולה של אוויר, למרות שהפילטר סגור ולא פתוח, אבל הוא עדיין יוניק יותר אוויר, שהוא פשוט עם פילטר אוויר פתוח, יהיה לו יותר קל לנוק את האוויר. אנחנו מדברים אבל באחוזים שעכשיו יהיה לנו במקום 50% אוויר, יהיה 60% אוויר? לא, עדיין יהיה 50%, רק שיהיה לו יותר קל לנוק אותם. אוקיי. בין איך זה עובד. בפתוח. כן. Okay. באופן כללי פילטר אוויר פתוח על כל רכב, תשים על הרכב שלך, על הרכב של רז, וכו' וכו', מעלה בין 5-15 כוח סוס. וואו. כן. זה משמעותי לגופו. שעשית בסך הכל תוספת של 250 שקל. יש טעם להחליף את הפילטר בזמן שפותחים אותו? לא הבנתי. מתי שאני רוצה לעשות פילטר פתוח. האם אני חייב להחליף את הפילטר שלי? בוודאי. למה? אתה מחליף לפילטר אוויר פתוח. זה ממש פילטר מסוג אחר. הפילטר עצמו, הוא נקרא פתוח סגור. חשבתי שהם מוצאים את המכסה. אז זהו. זה סגור עם המכסה ובתוך הקופסה, ואז מה שקורה, האוויר נכנס מלמעלה, כן. יורד למטה ונכנס למצרת. כן. בפתוח, אין את הקופסה. זה מהפילטר למנוע, למצרת. אוקיי. אז אתה חוסך בעצם את כל השלב הזה של היניקה, בין הבחוץ לבין המכסה לבין הקופסה. מה היתרון של הקופסה באופן כללי? פחות אבק, נכנס למנוע. יפה. אז אנחנו מתחילים לגעת בטרייד אוף. בעצם אנחנו מכניסים מזרמים יותר, יותר אבק,
יותר אספק נכנס לבפנים. זה לא שנכנס יותר אבק. כוונה שלי, הוא תופס יותר אבק. זה לא אומר שהפילטר פתוח לא מסנן את החלקיקים. אתה צודק, הוא גם תופס אבק בגלל שהוא פתוח. בגלל שהוא פילטר. שהוא חשוף. לא, בגלל שהוא פילטר. בגלל שהוא פילטר? כן. כל הקטע של הפילטר אוויר, שיכנס רק אוויר. לא חלקיקים של מתכת, ולא חלקיקים של אבק, ולא שום דבר. נכון. שיכנס נטו אוויר. אבל ברגע שהקופסה פתוחה, הרי מה התפקיד של הקופסה? אין לה תפקיד משמעותי בסינון אוויר. היא פשוט ממקדת את הכניסת אוויר. אוקיי. תחשוב לצורך הדוגמה. כן, כן, הוא מביא את האוויר בדיוק למקום שבו הפילטר מתפקד. לא. תחשוב לצורך הדוגמה, הפילטר אוויר פתוח, הוא יכול לנוק מפה ומפה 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 ומכל כיוון. בפילטר אוויר סגור יש לו כיוון אוויר אחד. מבחינת הבנייה של הפילטר. כן, רק כיוון אוויר אחד. זהו. אין לו כניס, אין לו כמה כניסות של אוויר. אוקיי, אבל זה שאנחנו מכניסים יותר אוויר באותו הרגע, זה לא גורם לנו לזה? ליותר אבק? לא, בגלל שיש לך את הפילטר. אבל הפילטר נחשף ליותר אבק. זה לא משנה, פשוט מאוד מה שאתה עושה. הרי כשאתה מסתכל על פילטר משומש, אתה רואה שכולו צהוב וכולו גמור, והכל עבר דרכו. חלק מזה הגיע הלאה לתוך המערכת. אין דבר כזה. פילטר, אתה אומר שהוא עוצר ב-100%? כן. אם הוא לא עוצר ב-100%, תחליף פילטר. אוקיי. Okay. קרוע, בלוי, חורים, בכל okay. מה. מעניין. טוב, אז אתה אומר שאין פה איזה סיכון מטורף בסטייג'. סטייג' אחד, כן, שתיים כבר אתה מתחיל לשנות דברים. עוד דברים צריכים לשנות, כן. אינטרקולר אמרת, טורבו. טורבו זה אם אתה רוצה אספק יותר גבוה. לצורך הדוגמה, אני היום יכול לא לעשות סטייג', להחליף טורבו ואינטרקולר, בסקודה סופרב חדשה, אלה עם ה-280 כוח לצורך הדוגמה, אני שם את הטורבו הזה, בום, קפץ לי אוטו אוטומטית ל-230-240 כוח סוס, כי הטורבו עצמו יותר גדול, יונק יותר אוויר, יותר מהר, וכו'. אוקיי. מבחינת איכות החומר. וזאת בלי סטייג'. בלי כלום. רק שם פיסט. וברגע שאתה תשים סטייג', מה יקרה עוד? אז יפה. בלי לשים סטייג', אני יכול היום להקפיץ את האוטו שלי ל-280, 300 כוח סוס. רק כדי לסבר את האוזן, כמה יעלה השינויים במרכב? 8,000-9,000 על אוטו של? זה חוקי. על אוטו של? מה המחירון? בערך, כן, אותו כאן. 50. אוקיי. 20%. כן. לא מעט. כן, כן, כן. אבל, הרכב עובר טסט חוקי. כן, זה חשוב. כי הטורבו זה של סקודה סופר, ואתה בסך הכל מחליף טורבו. ובוא נגיד זה ככה, הרישיונות ברכב משקפים אך ורק את המנוע. לא אכפת להם איזה גיר תשים. נכון. לא אכפת להם איזה טורבו תשים. וזה אנשים עושים הסבה מאוטומט לידנים, והכל סבבה. ורק בגלל זה אומרים לך, אל תשנה לא את המרכב ולא את המנוע, נכון. בלי לעדכן, והכל בסדר. אוקיי, אז עכשיו... אתה שם טורבו יותר גדול, אתה שם כועלים יותר חזקים. מאיפה אתה מביא טורבו יותר גדול שמתאים לאוטו הזה? פשוט מאוד, יש לך טורבוס של... אם אתה רוצה ללכת חדש מהחברה, מה שנקרא, יש לך חברה שנקראת APR. APR הם בעצם לקחו את חטיבת פולקסווגן, ואמרו, אנחנו רוצים לעשות את הרכב הזה חלומי, מבלי שתצטרך להשקיע עליו, הון תועפות, שאני אומר הון תועפות, זה להיכנס למוסך, וסדנה, ושיפורים, ולשנות, וכל מה ש... אז מה, זה קיט בעצם? יפה. הקיט הזה, זה קיט עשה זאת בעצמך במרכאות. שמיועד עבור סטייג' 2. עבור פולקסווגן. בלי סטייג'. בלי סטייג'. אבל זה רלוונטי ספציפית לסטייג', זה מה שצריך, את הקיט לא. הזה. לא, אם אתה רוצה לשים סטייג', זה בפני עצמו. אתה רוצה שהמנוע המקורי שלך, יפיק יותר כוח סוס בלי סטייג' בלי כלום. כמו שהוא היום, רק יותר טוב. אני אתן לך לצורך הדוגמה. אני חולק מנוע, סקודה סופרב, עם פולקסווגן, גולף, GTI. ה-GTI יוצא מהחברה 260 כוח או 270 כוח סוס. כן, איך זה קורה? כי יש לו את כל המסביב. בדיוק, יש לו קואלים. יש לו טורבו יותר גדול, יש לו קואלים יותר גדולים. קואלים של R8, אודי R8. אני גם יכול לשים קואלים של אודי R8. וואו, זה מתאים, אתה אומר. כן. אתה מבין? אבל, כי זה אותו מנוע. לא, כי זה אותו חטיבה של פולקסווגן. אמרת שאתה חולק את אותו מנוע, אבל... כי זה אותו חטיבה של פולקסווגן. אבל אמרת שאתה חולק את אותו מנוע, אתה וה-GTA. נכון, אבל... לא עם ה-R8, בסדר. יפה, אבל ה-R8
משתמשים בטכנולוגיה של פולקסווגן. זה נכון. אז ברגע שמשתמשים בטכנולוגיה של פולקסווגן, אז הכועלים מתאימים. הכועל עצמו הוא של חטיבת פולקסווגן, אז אתה יכול לשים את הכועל הזה על רוב הרכבים של פולקסווגן. שזה כאילו האספק המקסימלי שאתה יכול לתת למנוע. אוקיי, אז עכשיו אם אני אכנס באינטרנט ואתחיל לחטט על סטייג' 2, אני אמצא את ההמלצה שתתאים לי לפולקסווגן שלי, סליחה, לסקודה שלי. חטיבת פולקסווגן. זה יכול להיות סקודה, סיאט. במקרה של פולקסווגן אנחנו מדברים, למרות שזה אני מניח נכון, גם אם אתה תיקח מזדה, אז יש לך אוקיי, את המזדה ספורט, ויש לך מזדה רגילה, ואז ימליצו לך, בוא תיקח את הקועלים האלה והאלה שיתאימו למזדה שלך. כדי שתוכל לעשות סטייג' 2 כמו שצריך. אז יפה, מזדה ספציפית זה קצת בעייתי, כי זה רכב אטמוספרי. אם אתה מדבר איתי על חטיבת פולקסווגן, הרוב המוחלט, המוחלט היום, זה עם טורבו. והמשחק שלנו זה עם הטורבו. הטורבו זה רוב ה... כי זה חוקי. הבנתי. סטייג' זה חוקי. להחליף טורבו זה חוקי. ברגע שאתה כבר מתחיל להוסיף למנוע טורבו, שהוא לא בא מהחברה טורבו, או אין את הדגם הזה טורבו, הכוון יכול להיות שהוצאת אותו 2000 מהחברה, אבל יש 2000 טורבו מהחברה, הבנת? אז אין בעיה. זה כמו שאז היה טויוטה קורולה, אם אני לא טועה שנת 2000, משהו כזה, שהוא הגיע 1600 עם הכנה לטורבו. תשים לו טורבו, זה חוקי. כן. אבל מזדה ספציפית, זה קצת בעייתי, כי אין לרכב עם טורבו, חוץ מהחדשות, שזה מזדה 2500, 4x4 עם טורבו. ואז הולך להיות הצגה של כלי. הבנתי. אז אתה אומר בעצם ש... בוא נדבר על סטייג' 1, נרגע שנייה לפני שמדברים על סטייג' 2. מספיק מחשב רכב שיודע את העבודה, הוא צורף תוכנה למנוע, למחשב מנוע, וזה נגמר הסיפור. זהו, 270 כוח, במקום 200, לצורך הדוגמה. כמה עולה דבר כזה בשוק היום? ביצוע. אתה יכול להביא 1,500 שקל. הרבה, בשביל צריבה. זה שעה עבודה? למה שעה עבודה? מה כבר צריך לעשות? לצרוב. זה... חיבור וקליק, כן. לפי מה שאני מכיר כן, צריבות. כן, כן, זה חיבור, אנטר, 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 אנטר. התקנה תוכנה למנוע. אתה נותן צריבה. אווס, מערכת הפעלה. אל תשכח שזה לא, זה לא מהירות וכוח של מחשב. משהו איתי, רכיב די בסך. כי הרכב הוא איתי וחלש. כן. המנוע של הרכב הוא לא מתקדם. מבחינה טכנולוגית, הכוונה של מהירות. המחשב רכב אתה מתכוון. כן, כי הוא לא צריך. נכון, זה מחשב... הוא צריך להיות הכי בסיסי שיש. מחשב הכי בסיסי ביקום. בדיוק. שאתה מבקש ממנו לצרוב, זה כבר שעה, אמרת שעה, שעה וחצי? אוקיי, זה פשוט לוקח זמן ועל זה גובים את הכסף. אבל למה כל כך הרבה? למה אי אפשר להפעיל ופליי? למה אי אפשר מרחוק? למה אי אפשר לעשות איזה דיסק און-קי, לחבר, נגמר? אז יפה. יש חיבור ברכב כדי להתחבר למנוע, זה נקרא OBD. OBD. יש לך כבר היום כל כך הרבה סוגים של OBD. מחשבים קטנים שאתה מחבר ואומרים לך למה יש לך צ'ק אינג'ן וכאלה. בדיוק, בדיוק. יש לך כל כך הרבה OBD, 2 ו-7 ו-10 ו-11 וכו' וכו'. וככל שהמספר יותר עולה, ככה זה גם יותר פנסי, מה שנקרא. גם במחיר זה יותר פנסי. אבל בגדול, כדי להתחבר למחשב, אתה חייב קבל של OBD. כן. עכשיו הבאת לפטופ. כן. אתה צריך להביא קבל? OBD. OBD. ואז מחברים ממש לפטופ? או לא יודע מה. ממש לפטופ עם איזה קופסה שהיא OBD. בדיוק. ושם זה הולך ישר למחשב רכב. בדיוק, אתה מחבר את זה למחשב רכב. אנטר, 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 צורב את התוכנה, ווואלה. למה אפשר להשתמש בלפטופ רגיל? למה צריכים מחשב מיוחד לצריבות? זה כדי לעשות חיים קלים, כי כבר התוכנה צרובה, כאילו התוכנה יש פלטפורמה. כן, מוכנה ללפטופ. ואם אני אגיד לך שאותה תוכנה קיימת גם במחשב בצורה וירטואלית? בוודאי שיש, אתה רוצה, אתה יכול לקנות אותה גם באלי-אקספרס, ב-2000 משהו שקל, היא תואמת לכל הרכבים באופן גורף, אתה פשוט צריך לקנות אותה ולהתקין אותה על המחשב. רק פשוט שמחשב נייח זה קצת יותר בעייתי להביא לרכב. אפשר להביא את הרכב לתוך הבית, ואז... גם, יהיה מעניין. או מעריך קבל OBD. או מעניין, מעניין. נכניס פה לחניה, שעה וחצי צורב, מטעין את הרכב תוך כדי. טוב, הבנתי הכל. ההבדל מבחינת צריבה בין סטייג' 1 לסטייג' 2 הוא לא קיים. אותו דבר. הצריבה עצמה. כן, צריבה זה צריבה, בוחרים פשוט תוכנה מספר 2, שים קליק אנטר, נגמר. זה נקרא הרדוור וסופטוור. נכון, מבחינת הרדוור זה שונה לגמרי, צריכים לעשות שינויים. כבר אתה צריך לשנות בולמים וברקסים ובלה בלה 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 בלה. עוד פעם, מבחינת ערבים,
הם לא עושים את זה, הם עושים סטייג' 10 ונשארים עם הרכב מקורי. אתה מבין? אז הם מבחינתם... זה גומר את האוטו. פרק את האוטו. אבל מבחינתם הם זכו ברכב 400 כוח. לא עשו יותר מדי. אתה מבין? קיצרו את האורך חיים של המכונית. חד משמעית. ואין להם שום בעיה עם זה. חד משמעית. אני יכול להגיד לך שערבי בטירה קוראים לו וסים רייסינג. אוקיי? הוא המומחה של, של הישמעאלים ב... בכל הסטייג'ים וכל זה. היה אחד שעבד איתי ברעננה. קראו לו סארי. היה לו פולסווגן. לא, סארי היה לו סקודה, אוקטביה. 1800, לא אביארס. אם אני טועה, זה נקרא אקספנסיב, אקסלוסיב, משהו כזה. בקיצור, היה לו גם את אביארס, היה לו גם את ה-1800, הוא אמר 1800 בפער יותר טוב, יותר אמין. אני לא מאמין לזה, אבל כך הוא טוען. בקיצור, הוא שם לו את הכועלים, פילטר האוויר פתוח, אגזוז זרימה חופשית, וסטייג' 400 כוח סוס. שטייג' 2? 1. 400 כוח סוס. ושם לו את הטורבו, כמו שאמרתי לך, של הסופרב. 400 כוח סוס. הבנתי. ומה מנע ממנו לשים סטייג' 2? הוא כבר עשה את הארדוור, נכון? כלום, הוא מבין. הוא יכול לעשות גם סטייג' 10, כמו שאמרתי לך. מספר לי קצת על סטייג' 3, אם אנחנו כבר... יפה. סטייג' 3 זה כבר ממש לשנות את המנוע. בוחנות, טלטלים... לא חוקי בארץ. חוקי. אמרתי לך, כל עוד אתה לא משנה את המנוע... אמרת שעכשיו משנים את המנוע. לא את הבלוק. אלא? הכל מסביב חוץ מטבלוק. צמות? הכל חוץ מבלוק, אתה משנה. הבלוק אתה לא צריך להשאיר אותו... הבלוק זה הדבר היחידי שאתה צריך אותו מקורי. כי עליו יש את החותמת של המספר רכב. של המספר מנוע, סליחה. הראש מנוע. הבוכנות, הטלטל, הקרנק. כן. כל זה, הגל הרכובה, הקם שפטים, כל זה אם אתה משנה, הספקים יותר גבוהים, הרכב עמיד יותר. בוא נגיד זה ככה, אם הבלוק מנוע יכול להחזיק 2000 כוח סוס, אז כל השאר אתה פשוט יכול להתאים את זה, שגם כל השאר יעמדו בלחצים של 2000 כוח סוס, לא תהיה עבוד, אין בעיה. הבנתי. אחד הסיבות למשל שרצו את טויוטה סופרה, כן. שהבלוק מנוע יכול להחזיק עומסים מפגרים של 1800 כוח סוס, אז הם היו שמים טורבו של מסעית, והיו שמים לו בוכנות, טלטלים, וגל הרכובה וכו' וכו', ופשוט היו מגיעים מספיקים מפגרים. אני מבין, עכשיו עשית לי המון סדר, עכשיו אני מבין איך יש רכב משפחתי שהמנוע שלו בפועל משמש רכב ספורט. זה בעצם אותו בלוק, אבל כל המסביב זה ממש לא אותו דבר. מדהים. טוב, אז למדתי הרבה. מבחינת הארדוור למדתי הרבה, וקצת יותר טוב הבנתי את הסיפור של הסטייג'ים. מבחינת תוכנה אני לא רואה פה יותר מדי, כמו שאמרת, אפשר לארגן תוכנה, או למחשב, או לארגן מחשב צריבות. קאבל מסכן, ובזה זה נגמר. זה לא סיפור גדול מדי. אני אגיד לך אפילו יותר מזה. זה תיאורטי. זה לא פרקטי, כי זה יהיה קצת יותר בעייתי לעשות את זה, אבל באופן תיאורטי. אם אתה מכיר מישהו שיש לו פירוקיה, אתה הולך למחשב של הרכב, לוקח אותו אליך הביתה, עושה לו תוכנה פה, בבית, ואז מוכר כבר את המחשב של הרכב עם תוכנה. למה שנעשה את זה ולא צריבה? למה שנעשה את זה. עכשיו לצורך הדוגמה אתה רוצה לעבור טסט. אתה מפחד שלא יודע פתאום הבוחן יבדוק עניינים וזה ופה ושם. שינוי בדרגת זיהום אוויר וכו. לא, שינוי בתוכנה של הרכב. יש לך 5,000 ניקויים, מספיק שזה אחד מהם. שהוא יכול להכשיל על טסט. כן. אתה מבין? אז מה שאתה עושה פשוט מאוד. מנתק שתי חוטים, מחבר את המחשב הישן, מנתק שתי חוטים אחרי זה, מחבר את המחשב החדש, יש לך סטייג'. הבנתי. לא יודע, כי אנחנו דבקים בזה שאנחנו רוצים שהכל יהיה חוקי ויעבור טסט, ושהזיהום אוויר לא יהיה גבוה מדי, ושהרכב יתנהג. בסדר, יכול להיות שההתנהגות של הרכב תהיה אופטימלית, אנחנו רוצים. ופה גם יכול להיכנס AI שיכול לתת לך המלצות איך לשפר. תבין, הוא מודד, הוא אומר... עוד משהו חשוב, כמו שאמרתי לך עם המחשב, עכשיו נגיד לצורך הדוגמה, בן אדם כמו שאמרתי לך מפחד, ללכת עם סטייג' לבוחן, אוקיי? אז הוא בא אליך חזרה, במחשב רכב כבר צרוב התוכנה המקורית. זה לא שאתה צורב עליו,
אתה צורף בנוסף, כאילו יש לו שתי תוכניות. איך אתה בוחר? במחשב. אתה צריך עוד פעם לחבר למחשב צריבה כדי לשנות את זה. כן, אבל זה בסך הכל לעשות קליק, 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 קליק. רק לעבור, להגיד מאיזו לפעול. כמו שאתה בוחר מדפסת, על איזה מדפסת אתה רוצה שיעבוד, זהו. עדיין צריך מחשב בשביל זה. נכון, בגלל זה פה נכנס ללפטופ, לסיפור. כן. כי זה יותר נגיש. לא, ברור. אוקיי. אוקיי. כמובן שזה גם פוטנציאל לעשות עוד כמה שקלים על שינוי הגדרת תוכנה. אתה לוקח 200 שקל ביקור. הבנתי. הבנתי אותך. רק בשביל לעשות קליק, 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 קליק. טוב, אני חושב שהקפנו את הכל. נשאר רק למצוא כבל, למצוא מחשב שעושה את זה, או לחילופין תוכנה ללפטופ רגיל שיודעת לעשות את זה. כמובן שיש סוגי תוכנות עם סוגי תוכניות שונים. סוגי תוכניות שונות. ואז כל תוכנית יש לה אופטימיזציה אחרת. כאילו סטייג' אחד של מחשב מסוג א', זה לא יהיה סטייג' אחד של מחשב מסוג ב'. מה דעתך? כאילו כל... הכל זה עניין של המתכנת המקורי. נכון, המתכנת הוא יכול לעשות... הוא נותן את החותמת שלו, את הקסיום שלו. איזה ערכים הוא נותן לתוכנה שלו. כן, אז הוא צריך לתת ערכים, לעשות בדיקה, להבין מה טוב, מה לא טוב, ואז לשנות עד שהוא מגיע למשהו שהוא חותם עליו. לדעתך AI יכול להפיק תוצאות טובות יותר מאשר בדיקה ידנית של אדם? חד משמעית לא. אין סיכוי שמכונה תגיע לשם? חד משמעית לא. רק אם ממש יש AI גדול שהוא כולל מסלול, הוא יודע לעשות בדיקות וכל זה אוטומטי? תחשוב בסדר גודל של פס של פולקסווגן. אני אתן לך דוגמה. כי אני מניח שזה מה שהם עושים כשהם מוצאים את הרכב שלהם, לא מוצאים את הרכב עם תוכנה דפוקה. אז יפה. ואנחנו מתחרים פה עם תוכנה קסטיום, בתוכנה המקורית, שמה שהם עושים שם, תהיה בטוח שהכל רובוט אצלם. כל התהליך כן, של הצבת חשוב. הערכים לתוכנה המקורית, הוא נועד להיות אופטימלי. לא סתם הם הוציאו את הערכים כמו שהם הוציאו. ואנחנו באים ומשנים, שאלה למה. יפה, תחשוב שלצורך הדוגמה, עכשיו יש לאלון את, הסקוד, את הסייעת, סליחה. נכון. עם אותו מנוע, תשים לב, יש כזה שזה 90 כוח סוס, ואותו מנוע יש כזה שהוא 110 כוח סוס. יש הבדל בגיר, אוטומט וזה. זה לא עניין של הגיר. אמרתי לך, הגיר לא שייך פה. מה ששייך פה זה התוכנית ניהול מנוע. זה החברה אומרת לך, חביבי, אתה רוצה 110 כוח על אותו מנוע. תשלם יותר. זה הכל. שלהם. זה הכל. הם כבר פותחים את הרכב ל-200, 300, 400 כוח. ספציפית באיביזה הזו, אין הבדל. אתה אומר, בין הספיריט לבין אותו מנוע. לבין הבייסיק שמגיע. אותו מנוע. הכל בדיוק אותו דבר, אין טלטלים אחרים, אין כועלים. אותו מנוע. בדיוק אותו דבר. אותו מנוע, שלוש בוכנות, שלוש בוכנות. פילטר אוויר סגור, פילטר אוויר סגור. אותו כועל, אותו כועל. נטו, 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 תוכנית. רק תוכנית. זהו. וואו. כן. וואו. אני אתן לך דוגמה יותר מזה. סקודה רפיד. מגיע עם 25 כוח סוס, מנוע 1400. סקודה אוקטביה מגיע עם אותו מנוע, 150 כוח סוס. אותו מנוע. תוכנית שונה. וואו. זה הכל. טוב. למדתי, הבנתי, השכלתי. אנחנו נצא לסשן חיפושים, אולי אפילו בהמשך. נראה לי שאפשר לעצור את הפרק. יאללה ביי.